טוב, אז אנחנו הולכים לדבר על נושא של תערובות, שבעצם אנחנו מדברים עליו בתור הסוג השלישי של החומרים, כן? יסודות זה חומר שמורכב, שיש לנו אך ורק סוג אחד של אטומים, זה אומר שכל האטומים שם, כל החלקיקים, הם זהים, הם כולם נראים בדיוק אותו דבר, הם מאותו סוג. תרכובת, לעומת זאת, זה חומר שיש לנו סוגים שונים של יסודות, אבל הם מחוברים אחד לשני. יש קשר, ומה שקורה, אנחנו בעצם מקבלים שם מולקולות. מולקולות שונות, סליחה, מולקולות עם אטומים שונים, אבל כל המולקולות זהות. כן? אם אני לוקח תרכובת ואני מסתכל עליה דרך מיקרוסקופ מסביר חזק, כל המולקולות שם נראות אותו דבר, ולכן אנחנו מגדירים אותו בתור חומר טהור. חומר טהור זה חומר שבו כל החלקיקים נראים אותו דבר. תערובת, זה כבר מצב חדש. תערובת זה מצב שבו יש לנו חלקיקים מסוגים שונים, והם לא מחוברים אחד לשני. הם לא מחוברים, זה אומר שאין ביניהם קשר כימי, ואם אין ביניהם קשר כימי, זה כבר לא חומר טהור. זה משפיע גם ברמה החלקיקית, וגם ברמת החומר, ואנחנו נדבר על שתי הרמות האלה. אז בעצם חומר טהור, אמרנו שיש לנו רק סוג אחד של חלקיקים, ולכן תערובת היא לא חומר טהור. Okay, תערובת היא לא חומר טהור, שוב, אם אני אסתכל עליה, אני אראה שבעצם יש לי פה חלקיקים מסוגים שונים, okay? יש לי פה גם חלקיקים של שני כדורים אדומים, שזה חלקיק של יסוד, ויש לי פה גם חלקיקים שהם אדום שחור אדום, שזה תרכובת, אבל אני רואה שהסוגים הם שונים, וזה בעצם ההגדרה המיקרוסקופית שלנו עבור חלקיקים של תערובת. אוקיי? Okay? שאלות על החלק הזה? אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים פה ככה כמה דוגמאות, שוב תרגיש שכבר עשינו, אז אני לא אעשה אותו עכשיו באופן מלא, אבל באופן כללי, אם אני מסתכל על מצב שיש לי בו רך ורק חומר טהור, זאת אומרת שכל החלקיקים שמצליחים לראות אותו דבר, אז ב-A אני רואה שכל החלקיקים אותו דבר, ב-B אני רואה שהחלקיקים אותו דבר, ב-C זה לא, כן, C זה לא חומר טהור, D אני גם רואה שזה הכל אותו דבר, אוקיי? E אני רואה שהם שונים, F אני רואה שהם שונים, G יכול קצת לבלבל אותנו, כי אנחנו רואים שני צבעים שונים, אבל יש לנו פה שלוש מולקולות, וכל המולקולות זהות. אם כל המולקולות זהות, זה עדיין חומר טהור, זה פשוט תרכובת, במקום יסוד זה תרכובת, ולכן גם G הוא חומר טהור, H הוא לא חומר טהור, כי אנחנו רואים פה אפילו שלושה סוגים שונים. ואמרנו שיש פה ככה כל מיני הגדרות, כן, זה שוב, כל התשובות והכל כתוב במצגת, אבל בעצם יש לנו פה ממש הגדרות של מה זה יסוד, מה זה תערובת, תערובת של יסודות, תערובת של תרכובות, זה בעצם ברמה החלקיקית, וזה מה שאנחנו צריכים לדעת לעשות. כלומר, אתם יכולים לקבל תמונה, ואני שואל אתכם מה יש בתמונה הזאת, כן? אני אתן לכם תמונה כמו C, ואתם צריכים לדעת ש-C זה בעצם, יש לכם פה שתי תרכובות, שהן לא מחוברות, כלומר, תערובת של שתי תרכובות. יש פה את ההגדרות האלה ואת התשובות, ולכן זה משהו שאנחנו צריכים לדעת לזהות ולהבדיל בין הסוגים השונים. אוקיי? אז זה הדרך שבה אני מבדיל בין יסוד, תערובת, תרכובת, ברמה החלקיקית. ברמה החלקיקית זה הכל טוב ויפה, אבל רוב החומרים אתם לא רואים אותם ברמה החלקיקית. כן? אני עכשיו נותן לכם חומר מסוים, אתם לא רואים לכם מיקרוסקופ אלקטרוני שיכול לראות, מיקרוסקופ אלקטרונים שיכול לראות את הדבר הזה. אנחנו יותר מדבר על התכונות של חומר, כן? איך אנחנו יודעים להבדיל בין סוגים שונים של חומרים לפי התכונות. אז באופן כללי, אם יש לי חומר טהור, חומר שומר על התכונות שלו. Okay? אם אני לוקח מים, לא משנה כמה מים, תנו לי ליטר מים, מיליליטר מים, קוב של מים, מים הם תמיד שקופים. Okay? אני לא יכול לעשות משהו למים שהתכונות שלהם לא השתנו, כי זה חומר טהור, כי בסופו של דבר מספר המולקולות לא משפיע, כי הם כולם נראות אותו דבר. לעומת זאת, אם אני לוקח למים, ואני מוסיף להם פטל, אז אני משנה את התכונה. עכשיו, לא רק שאני משנה את התכונה, אני גם יודע שאני יכול עוד יותר להשפיע. כלומר, אם אני עכשיו מוסיף עוד ועוד פטל, אז אני משנה את התכונה של המיץ שקיבלתי. הוא יהיה הרבה יותר מתוק, הוא יהיה הרבה יותר אדום. כלומר, אם אני משפיע על התכונות בזה שאני מוסיף או מוריד חומרים, אני יודע שזאת תערובת. זה אחד הדרכים המיידיות שאנחנו יודעים להבדיל בין חומר טהור לבין תערובת. אם אתם ממש יכולים להשפיע על התכונות בזה שאתם מוסיפים או מורידים חומרים, אתם יודעים שקיבלתם תערובת ולא תרכובת.
אוקיי, זה ברור ההבדל בין שני הדברים האלה? יש שאלות על החלק הזה? אוקיי. עכשיו, כשאנחנו מדברים על תערובות, אנחנו בעצם מדברים על שני סוגים, וזה פה, נותן פה את הדוגמה נניח של חלב, כן? אם אני מכין לעצמי כוס קפה, כן? אז בהתחלה אני, כן? מכניס את האבקה, את הקפה עצמו, מוסיף מים חמים, מוסיף קצת חלב, מוסיף קצת סוכר. סליחה. והדבר האחרון שאני עושה, לפני שאני שותה, אני כמובן מערבב. עכשיו אני מערבב כי אני רוצה בעצם שהסוכר והחלב והקפה והכל יתפזרו באופן אחיד, כן? אני לא רוצה לקחת שלוק אחד עם הרבה סוכר, שלוק אחד עם הרבה חלב, אני רוצה שהכל יהיה אחיד. ולזה אנחנו קוראים תערובת אחידה, או במילה אחרת הומוגנית. אוקיי? משהו שהוא הומוגני, זה אומר שהכל נראה אחיד. כן? הקפה, אני לא יכול להבדיל איפה יש יותר חלב או פחות חלב, לעומת תערובת שהיא הטרוגנית, תערובת שהיא הטרוגנית היא לא אחידה. כלומר, אפשר ממש לראות הבדלים. עכשיו שוב, אני מדבר פה על הבדלים ברמת העין, לא ברמה המיקרוסקופית. ברמה המיקרוסקופית אתם תמיד תראו הבדלים, אבל אם ממש אני רואה חומר ואני יכול להבדיל בין המרכיבים השונים שלו, אז אני קורא לזה הטרוגני. אם הכל נראה אחיד, הכל נראה אחיד, אז אני אומר שזה תערובת שהיא בעצם הומוגני, אוקיי? אז זה בעצם כל התערובות, אנחנו שוב יכולים להבדיל בין משהו שהוא הומוגני והטרוגני, רק לפי מראה עין. אין פה עניין של, אין פה עניין של רמת החלקיקים עצמם. ושוב, אתם צריכים להכיר גם את המושג של תערובת אחידה, וגם את המושג הומוגני והטרוגני, כן? צריך להכיר את שני המושגים, כי בסופו של דבר, הומוגני והטרוגני זה המושגים המדעיים המדויקים. אנחנו רוצים להיות מדויקים, אנחנו צריכים לדעת את המונחים המתאימים. אוקיי, שאלות על החלק הזה? אוקיי. אז כמה סוגים שונים של תערובות אחידות שאנחנו פגשנו? התערובת האחידה הראשונה היא נקראת מסג, כן? מסג או סגסוגת, זה בעצם תערובת שבה אני משלב מתכות, ובעולם התעשייה משתמשים בהם הזה הרבה מאוד, קודם כל כי יש לנו מגוון מאוד רחב של מתכות, אבל אם אני לוקח מתכת בצורה היסודית שלה, לפעמים יש בתכונות שלא טובות, לצורך העניין ברזל, זה חומר שהוא מאוד מאוד חזק, הוא מאוד מאוד יציב, אבל אם אני עכשיו לוקח ברזל ואני משאיר אותו בחוץ הרבה זמן, אז הוא מחליד, כן? זה התכונה שלו. ולכן, מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, רגע, אז בוא ניקח את הברזל, בוא נתחיל לחבר לו כל מיני חומרים אחרים. יש ממש תחום שלם שנקרא הנדסת חומרים, כן? זה ממש אנשים שזה העבודה שלהם, הם פשוט מערבבים חומרים, ורואים איזה תכונות מקבלים. ואז אנחנו מוסיפים, נניח פלדה, כן? פלדה זה לקחו ברזל והוסיפו לו פחמן, פשוט הפך את זה לחומר יותר חזק. ככה גילו, ואז הוסיפו לזה כרום, וגילו שאם הוסיפו לזה כרום, אז מקבלים אפילו פלדה שהיא על חלד, כלומר, היא לא מחלידה. אוקיי? כל הרעיון זה לקחת חומר, וזה ממש, כן, תחשבו כמו שאתם מכינים עכשיו איזה מרק, ואתם מוסיפים קצת מלח, או פחות מלח, או קצת פלפל, או מוסיפים עוד מים, פחות מים, אתם משנים את התכונות. ככה גם עושים עם מתכות, בדרך כלל אגב עושים את זה באמת שהם בצורה הנוזלית, שיותר קל להרבב, ואז מקררים אותם, חוזרים למצב המוצק, ומקבלים חומר שהוא ממש חומר חדש. אז גם בזהב עושים את זה, שבעצם מוסיפים לו חומרים כדי שלא יסתרף, כן? זהב מתכת מאוד מאוד רכה. רוב הזהב שאתם מכירים או משתמשים, דרך כלל או שזה ציפוי זהב, וגם אם זה ציפוי זהב, זה לא זהב טהור לגמרי, כי אנחנו לא רוצים שהתכשיטים שלנו יהרסו. אז מסג או סגסוגת, זה בעצם תערובת שהבסיס שלה הוא בסיס של מתכות. אוקיי? שאלות על החלק הזה? אוקיי, סוג נוסף של תערובות, שהן ככה יותר רלוונטיות ומשמעותיות, זה תמיסות. תמיסה זה בעצם מצב שבו אני לוקח איזשהו חומר, והוא מתפרק או מתמוסס לחלוטין בחומר אחר. עכשיו יש לנו גם הגדרות, אנחנו לחומר עם הכמות הגדולה קוראים ממס, וחומר עם הכמות הקטנה קוראים מומס. הדוגמה הכי קלאסית שיש לנו זה מלח ומים, כן? אם אני מוסיף מלח למים, אז המלח נמס, כן? הוא ממש מתפרק באופן מלא, המים הם הממס, והמלח הוא המומס. בדרך כלל כשאנחנו מדברים על תמיסות, אנחנו מדבר על תמיסות של נוזלים, ובדרך כלל כשמדברים על תמיסות של נוזלים, רוב הפעמים הממס הוא יהיה מים. כן? מים קודם כל הם ממס מצוין, ממס ממש ממש טוב, וזה גם אחד הנוזלים הכי נפוצים שיש לנו פה בכדור הארץ,
ולכן אנחנו הרבה פעמים משתמשים בו, אבל זה לא רק זה. אם אתם זוכרים, נתנו לצורך העניין גם אציטון הוא מזל שהוא ממס, ולצורך העניין לק לא נמס במים, כן? זה טוב, אנחנו נשם לק על הציפורניים, אני לא רוצה שעכשיו יראה קצת גשם או המקלחת זה הכל יתפרק, כן? בכוונה, ירדסו חומר שלא יהיה נמיס, שלא נמס במים, אבל אם אני רוצה להוריד אותו, אז אני צריך להשתמש בחומר אחר. אציטון כן ממיס אותו. החומר הזה כן ממיס, אבל בנוזל אחר. כשאנחנו מדברים על המסע או יצירה של תמיסה, מדברים ממש על פירוק מלא, כן? החומר מתפרק באופן מלא, לחלקיקים הכי בסיסיים שלו, אמרנו במלח זה ממש לרמה של היונים, כן? היונים החיוביים והשליליים שדיברנו עליהם בנושא של אלקטרוליזה. אוקיי? שאלות על תמיסה? אוקיי. אז באופן כללי שאנחנו מדברים על תמיסות, אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לשנות את הריכוז, או בעצם לשנות את הכמות של החומר שאנחנו ממיסים. נניח לצורך העניין, כן, הכנתי לעצמי עכשיו מרק. הכנתי לעצמי מרק, ואני תוך כדי הטעימות רואה שהמרק לא מספיק טעים, חסר בו משהו, כן? אז מה אני יכול להוסיף למרק כדי שיהיה ככה קצת יותר טעים? למי יש רעיון? מלח. אוקיי, אני יכול להוסיף לו מלח, נכון? אם אני מוסיף לו מלח, כן, המלח בעצם אמרנו, המלח נמס, המלח מתפרק, והוא בעצם הופך את המרק שלי ליותר מרוכז, אוקיי? יש בו יותר חומרים ממוסים. נניח ובטעות נשפך לי יותר מדי מלח, המרק שלי עכשיו יותר מדי מלוח. מה אני יכול לעשות אם אני רוצה שיהיה לי, שיהיה פחות מלוח? להוסיף עוד מים בשביל להוריד ריכוז. להוסיף, כי אז זה מתחלק ליותר מקומות. יש פחות מלחים ומוסיפים יותר מים. אבל אם צריך להוסיף יותר מים, גם צריך להגדיל את הכלי, אולי. נכון, אז קודם כל, באופן כללי, דבר ראשון, אם אני רוצה להוריד את כמות, את ריכוז המלח, אני לא יכול להוריד, להוציא את המלח, כן? זה הבעיה הכי גדולה. מלח ברגע שהוא נמס, אין מה לה, אי אפשר לעשות אותו בחברה, כן? אני לא יכול להתחיל לדוג אותו. אמרנו, הוא יתפרק לרמה של יונים. מה שאני יכול לעשות, הדבר היחידי שאני יכול לעשות זה להגדיל את הכמות של הממס, כלומר להוסיף מים, ואז מה שיקרה באמת המלח הוא יתפזר על נפח גדול יותר, ואז בכל נקודה יהיה לי פחות ריכוז של מלח, ולכן הוא יהיה פחות מלוח. מה שאיתי אמר הוא מאוד מאוד נכון, כן? כי לקחת בחשבון שהכלי יהיה מתאים, כן? אם עכשיו, כן, הדבר הראשון שעושים, אתה רוצה להכין מרק, אתה אף פעם לא שם מים עד הסוף. שמתי מים עד הסוף, הוספתי יותר מדי מלח, המרק שלי עכשיו מלוח, אין לי מה לעשות, כן? אני יכול לשפוך את המים, אבל הדבר היחידי שאני יכול לעשות זה לרוקן ולהוסיף, לרוקן ולהוסיף. אז בעצם אנחנו רוצים לעשות את זה, אנחנו חייבים להשאיר מקום, ובכל כך יותר מדברים על איזה סוגי תמיסות יש לנו, כן? תמיסה מרוכזת זה תמיסה שבה יש לי הרבה מומס, ותמיסה מעולה זה בה שיש לי פחות מומס, ואמרתי בעצם זה עניין יחסי. Okay, מה שחשוב שאנחנו צריכים להכיר זה, אם אתם רוצים לרכז תמיסה, אז אתם מוסיפים מומס, אם אתם רוצים למהול את התמיסה, אז אתם מוסיפים את הממס. במקרה שלנו אמרתי, ברוב המקרים, ברוב הסיכויים שזה יהיה מים. זה קצת על העניין של התמיסות והתהליך עצמי. שאלות על החלק הזה? אוקיי. Okay. אז כשאנחנו דיברנו על תמיסות, אם אתם זוכרים, גם עשינו איזושהי פעילות חקר על נושא של המהירות תמיסה. כלומר, אם אנחנו רוצים שמשהו יהיה לו יתמוסס יותר מהר בתוך הנוזל, אז מה לפי דעתכם יכול להשפיע על המהירות שלו? לחמם את המים. לחמם את המים. הטמפרטורה, אוקיי? זוכרים מה הניסוי שאנחנו עשינו? אתם זוכרים את הניסוי? אולי לפני הרבה זמן, אתם צריכים לשפוח. בעצם לקחנו סוכר, כן? לקחנו פעילות שלקחתם סוכר והמסתם אותו במים. כן, ולפי שני, ואחרי זה בדק, כן, עשינו את זה לפני כמה חודשים, וכאילו בדקנו את הזמן התמוססות של סוכר בטמפרטורה מסוימת, במים מותחים אני חושב. לא רק במים מותחים, כן, היה לנו בעצם לפחות שתי כוסות, בדרך כלל שעושים ניסוי. שני חדר בקרה גם. נכון, היה לנו ניסוי בקרה, שזה היה טמפרטורת החדר, והיה מים חמים או מים מותחים, היו אגב תלמידים שדווקא עשו את זה בכיוון ההפוך, לקחו מים קרים, באמת ראינו, כן, ראינו שזה משפיע, ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, אז המהירות המסע היא יותר מהירה. למה אבל, למה הטמפרטורה משפיעה על המסע? כי היא מאיצה את החלקיקים.
היא בעצם גורמת לחלקיקים לזוז יותר מהר, כן? שיח עם טמפרטורה זה מהירות חלקיקים. ככל שהחלקיקים זזים יותר מהר, הם פשוט מפרקים, מתפרקים יותר מהר, גם המלח מתפרק יותר מהר, ובעיקר המים פשוט ממיסים אותם הרבה יותר מהר, כן? מלח, סוכר, לא משנה איזה חומר זה, אבל אנחנו באמת יודעים, כן? ואנחנו באמת רואים את זה, כן? סוכר במים קרים כמעט ולא נמס. במים חמים הוא נמס מיידי. אז זה באמת היה הניסוי שלנו, זה יותר ממש עברנו לפי השלבים, כולל התכנון, בקרה, כל הדברים האלה, אבל בעיקר המסקנה, זה המסקנה, זה דבר מרכזי שאני רוצה שתזכרו, שטמפרטורה גורמת לחלקיקים לזוז מהר יותר, ולכן היא גורמת לתהליך המסע שהיא הרבה יותר מהיר. אז זה לגבי החלק הזה. ודבר נוסף שדיברנו, זה למה בעצם מים מוליכים חשמל. היינו באלקטרוליזה שזה חלק מאוד מאוד מרכזי, אבל בעצם כשהמים עצמם מוליכים חשמל, מה ראינו שזז? מה גורם לזרם החשמלי בתוך המים? מתכות? אז לא, זה יכול להיות מתכת, מתכת יכולה להוליך חשמל, אוקיי? המים לא מוליכים חשמל, זה מה שיש בה. אז מה יש במים שגורם להם להוליך חשמל? מלחים, יונים, את האבנית אולי? אז בעצם כל מה שאתם רואים כאן, מלחים, יונים, אבנית, ובעצם זה יונים, כן? מטען חשמלי. אז באופן כללי זרם חשמלי זה באמת במתכת, זה שיש לנו אלקטרונים שזורמים, במים, או יותר נכון בתמיסה, שיש במלח, יש לנו יונים חיוביים ושליליים. אם יש לנו יונים חיוביים ושליליים, ואנחנו ראינו מקודם שאנחנו בעצם מוסיפים, יוצרים איזשהו מתח חשמלי, יוצרים משהו חיובי, משהו שלילי, והיונים זזים, אז יש לנו תנועה של יונים, ולכן יש לנו זרם חשמלי. ולכן מה שאיתי אמר הוא נכון, מים לא מוליכים חשמל. מים מזוקקים לא מוליכים חשמל. מים יכולים להוליך חשמל רק אם אנחנו ממסים לתוכם תרכובת שהיא תרכובת יונית. מי ברז נגיד מוליכים חשמל. מי ברז מוליכים חשמל, כי בעצם המים שאנחנו שותים הרי הם לא מים מזוקקים, יש בהם מלחים. מעט מאוד, כן? בגלל זה הם לא מלוכים עבורנו, אבל יש בהם קצת מלחים. מים מזוקקים לעומת זאת לא יוליכו בחיים חשמל. כן. אוקיי? ואגב, ככל שריכוז המלחים יהיה יותר גבוה, אז ההולכה החשמלית תהיה הרבה יותר חזקה. אם אני עכשיו אקח דוגמה להולכה חשמלית, לפי דעתי גם הראיתי לכם את זה, שלקחתי דוגמה של מים רגילים ומים מים המלח. אם אני לוקח מים מים המלח, שיש שם ריכוז מאוד מאוד גבוה של מלחים, הם מוליכים חשמל הרבה יותר טוב. כי פשוט יש שם יותר יונים חופשיים. היונים זה מה שגורם לזרם החשמלי של המים או של נוזל כלשהו באשר אותו. אז זו עוד נקודה שחשוב לזכור לגבי הנושא של תמיסות, ואיך בעצם תמיסה מוליכה חשמל, אמרתי רק אם יש בה תרכובת יון. אוקיי, שאלות על החלק הזה? אוקיי. הדבר נוסף שצריך פחות קריטי, אבל גם דיברנו על ככה הרבה של החזרה, יש לנו גם סוג נוסף של תערובות, שאנחנו קוראים חומרים שהם מרוכבים. זה בעצם שאנחנו לוקחים חומר, וכמו שאמרתי, מהנדסים אותו שיהיה לנו לפי מה שאנחנו רוצים. נתנו פה ככה שתי דוגמאות, הדוגמה גבס, שאנחנו בעצם לוקחים חומר שהוא גם נוזל, ושמים אותו על בד, ואז שהוא מתקשה, אז הבד שומר על עצמו בצורה שהיא מאוד מאוד, שזה גמיש בהתחלה וקשיח בסוף, ודיברנו גם על פיברגלס, שזה מצד אחד יש לנו את החומר שהוא זכוכית, שזה חומר מאוד מאוד חזק, אבל הוא עטוב בפלסטיק, ואז זה פחות שביר. כלומר, זה ממש עניינים פה, מה שאני רוצה שתזכרו מזה, שאנחנו ממש יכולים ויודעים להנדס חומרים לפי תכונות. אנחנו כבר לא תלויים בתכונות של חומר, אנחנו ממש, רוב החומרים שאתם משתמשים בהם ביום-יום, ואני לא מדבר רק על דברים פשוטים כמו עץ או פלסטיק, הטלפון שלכם, הבגדים שלכם, זה הכל הנדסת חומרים, זה הכל פשוט חומרים חדשים שאנחנו ניצרנו, ולפי ריכוזים כאלה ואחרים, ולפי תהליכים או תגובות, קיבלנו את התכונות שאנחנו רוצים, כן? כל חומר, כל מוצר, בסופו של דבר, התחיל באיזשהו תהליך כימי, נחשב שם איזה כימאי או מהנדס חומרים שבנה את הדבר הזה. וזה קצת לגבי נושא של חומרים מרוכבים.
עכשיו, מה שנתתי פה גם במצגת זה תהליך של סיווג חומרים. וגם דיברנו כאילו כל מיני שאלות שדרכם אנחנו בעצם יכולים להחליט איזה סוג חומר קיבלנו. זה קצת מסתכן גם עושה של יסודות, תרכובות, תערובות וכו'. אז באופן כללי, אם יש לי סוג אחד בלבד של מולקולות, אני מגדיר את זה בתור חומר טהור. אם יש לי יותר מסוג אחד של מולקולות, אז אני מגדיר את זה בתור תערוב. זה בעצם ההבדל המרכזי בין חומר טהור לבין תערוב. בתור חומר טהור, אם יש לי רק סוג אחד בלבד של אטומים, אני קורא לזה יסוד. אם יש לי כמה סוגים שונים, אני קורא לזה תרכובת. Okay? אז סוג אחד או צבע אחד של כדורים, זה יסוד. צבעים שונים אבל שמחוברים, זה תרכובת. יסודות, אנחנו מחלקים אותם בטבלה המחזורית לפי הצדדים, צד שמאל או צד ימין, צד שמאל אלה המתכות שלנו, צד ימין הם העל מתכות. שוב, אתם לא צריכים לזכור מה זה מתכת ומה זה על מתכת, אתם צריכים לדעת לזהות אותם לפי הטבלה המחזורית. ובתרכובות אנחנו דיברנו בעצם על שני סוגים. אם התרכובת היא משני הצדדים, כלומר אם יש לי מתכת ועל מתכת, אז אמרנו שזה נקרא תרכובת שהיא יונית. אם זה מאותו צד, כלומר יש לי שתי מתכות או שתי על מתכות, אנחנו קוראים לזה תרכובת שהיא מולקולרית. Okay, אז פה גם חשוב לזכור, כי בעצם תרכובת מולקולרית, קשורה לתמיסה מולקולרית, כן, המושגים הם מתבססים אחד על השני, ולכן אתם צריכים לדעת לזהות תרכובות ולהבדיל בין תרכובת שהיא יונית לתרכובת שהיא מולקולרית. לא שמעתי כל כך טוב, אתה יכול לחזור עוד פעם על תרכובת מולקולרית? אמרתי, שאני מסתכל על תרכובת, אמרתי, תרכובת היא מופיעה מכמה סוגים שונים של יסודות. אם יש לי שני יסודות, והם שני מצדדים בשני צידי הטבלה, כלומר צד ימין וצד שמאל, יכולים לחרות מתכת ועל מתכת, זה תרכובת יונית. אם הם נמצאים באותו צד, כלומר שתי מתכות, או שתי על מתכות, אז אני אומר שזה תרכובת שהיא מולקולרית. אוקיי? אם זה שלוש ומעלה, זה בטוח מולקולרית. אוקיי? שלוש יסודות שונים ומעלה, לא יכול להיות תרכובת יונית, תרכובת יונית יכולה להיות אך ורק עם שתי יסודות שונים. אוקיי? בצד השני של תערובות, אז אנחנו אמרנו, אם אני יכול לשים לב או להבחין, אמרתי ברמת העין, לא ברמה חלקית, אם אני יכול להבחין בחומרים השונים, אני קורא לזה תערובת שהיא הטרוגנית, או תערובת לא אחידה. ובחינת תערובות אחידות, אנחנו דיברנו על שני סוגים, זה לא כל הסוגים, אבל אני אומר מבחינתכם שיהיה לכם נוח, תערובות אחידות שהן ממתכות, נקראות מסד, ותערובות שמורכבות, אמרנו, מנוזלים, או לא ממתכות, כל שהחומר המרכזי שם הוא לא מתכת, אלה בעצם התמיסות שלנו. יש הגדרה יותר מדויקת לתמיסה, אבל זה רק יהיה לכם לנסות להבין את ההבדלים בין הדברים האלה. אוקיי, שאלות על התרשים הזה? אוקיי. אז דבר אחרון שאני רוצה לדבר איתכם זה בעצם הנושא של הפרדת תערובת. בגלל שתערובת היא לא החומרים לא מחוברים אחד לשני, אנחנו כן יכולים להפריד ביניהם. כדי להפריד ביניהם אנחנו צריכים להבין מה ההבדל ביניהם, כן? לזה קראנו תכונה מפרידה. תכונה מפרידה זו תכונה שלא רק שהיא מבדילה בין החומרים, היא גם עוזרת לנו להפריד בין החומרים, ובעצם יש כל מיני שיטות שאנחנו פגשנו וראינו איך אנחנו משתמשים בהם. אז התכונה הפרידה הראשונה שאנחנו פגשנו היא סינון. אם יש לי חלקיקים שהם יותר גדולים או חלקיקים שהם יותר קטנים, אני יכול להעביר אותם דרך מסננת. ואז החלקיקים הקטנים יעברו דרך החורים, החלקיקים הגדולים לא יעברו דרך החורים, וככה הפרדתי ביניהם. וזה באמת שיטה שהיא מאוד מאוד נפוצה, גם משתמשים בה בבית. גם יש מסננת או אפילו שעושים ניפוי של קמח, זה הרעיון. כן, פשוט השאלה היא מה הגודל של החורים. אם אני רוצה שהניפוי יהיה מאוד מאוד עדין, אז אני צריך שהחורים יהיו קטנים. אם אני רוצה שהסינון יהיה סינון יותר גס, אז אני עושה חורים יותר גדולים, אבל הרעיון הוא תמיד גודל החלקיקים או גודל החומרים שאני רוצה להפריד בהם. זה סינון. שיטה נוסף שדיברנו עליה זה זיקוק. כן? זיקוק, שיטה שהיא קצת יותר מורכבת, היא יותר רלוונטית לנוזלים, שבעצם מה שהיא אומרת, שאני פשוט מחמם את הנוזלים. כשאני מחמם נוזל, בסופו של דבר הוא יגיע לרתיחה. רתיחה זה אומר שהוא הופך לגז. כשנוזל הופך לגז, יש לו את הנטייה שלו להתפשט בכל הכיוונים. זוכרים, גז זז בכל הכיוונים, לא נשאר למטה, ואז הוא עולה למעלה. הוא עולה למעלה פה, ואז יש לו את הצינור, וברגע שהוא מגיע פה לסוף הצינור, אז המקום היחידי שיש לו זה לרדת למטה. הוא עובר פה לצינור הזה, ואז קודם כל, אם A רתח, אז למטה נשאר לי רק את החומר B. B עדיין לא רתח.
A מתחיל לעבור בתהליך של קירור. יש פה כלי שנקרא מעבה, המילה עיבוי, הוא מקרר אותו. כשגז מתקרר, אז הוא הופך בחזרה לנוזל. ואז בעצם הנוזל של A מצטבר פה בצינור הזה, ונוזל כבר יש לו נטייה לרדת למטה. אז הנוזל פשוט מטפטף, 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 וככה אני מקבל בכלי השני את חומר A. הזיקוק מתבסס על טמפרטורות רתיחה. Okay? בעצם צריך שלשני החומרים יהיה טמפרטורות רתיחה שונות, ואני ככה יכול להפריד ביניהם בשיטה שהיא יחסית פשוטה. כל מה שצריך זה לחמם ולקרר, לא צריך אפשר לעשות, להשקיע יותר מדי עבודה. אז זה תהליך הזיקוק, שהוא שיטת הפרדה שמתבססת על נקודת רתיחה. שאלות על החלק הזה? אוקיי. הזיקוק, אנחנו דיברנו בעצם על שתי שימושים מרכזיים לזיקוק. זיקוק נפט, אמרנו, נפט זה בעצם חומר שיש בו הרבה מאוד נוזלים, ואז בעצם אנחנו מחממים את כולם, הם לאט לאט כל אחד רותח בנקודה אחרת, וככה אנחנו מפרידים. וגם הנושא של התפלת מים, אמרנו שבעצם מים מזוקקים, זה מים שעברו זיקוק. מרחימנו את המים, ואז הוצאנו מהם את כל המלחים, כי רק המים רותחים, המים עצמם, המלחים נשארים למטה, ואז המים, כשאנחנו מקווים, מים מזוקקים, וככה בעצם היום מדינת ישראל משתמשת בזה בעיקר להתפלת מים. אנחנו כאילו לוקחים מים מהים שהם מלוחים, מזקקים אותם, ואמרנו לא שאנחנו מזקקים, אנחנו צריכים אחר כך להחזיר את חלק מהמלחים, כי לא טוב לשתות מים מזוקקים. חזרים חזרה חלק מהמלחים, כדי שהמים שלנו יהיו מים... צריך לזכור את כל השיטות האלו? סליחה? צריך לזכור את כל השיטות של ההפרדה? אתה צריך לדעת כל שיטה על מים מבוססת. כלומר, אתה צריך לדעת שזיקוק מבוסס על נקודת רתיחה. צריך לדעת שסינון מבוסס על גודל חלקיקים. אוקיי? בוא נספר לך שתזכור לי את כל התהליך פה בעל פה. מה שחשוב לי זה בעיקר שתבין שכל שיטה מתבססת על תכונה מפרידה. אז הקשר בין תכונה מפרידה לבין שיטה זה משהו שכן צריך לזכור. בסדר? כן. אוקיי. ואלה בעצם שתי השיטות המרכזיות, כן? דברים נוספים שדיברנו, דיברנו גם על כרומטוגרפיה, אמרנו שבעצם בכרומטוגרפיה יש לנו את הנושא של המים, כן? המים בעצם מטפסים יחד עם הנייר, ואז יש לנו כל מיני צבעים, חלק מהצבעים מתחברים למים בצורה יותר טובה, פחות טובה, וזה בעצם מה שגורם להם להתפרד. אז בעצם יש פה איזו שיטה, והיא בעצם מדברת על החיבור של הצבעים למים, כן? שיטה שהיא פחות שימושית, היא יותר יפה, היא יותר נחמדה, אבל אין לו יותר מדי שימושים מסחרים, לפחות לא לצבעים. אחר כך בביולוגים משתמשים בזה להפרדה של דברים אחרים, אבל הרעיון פה שוב מדבר על הקשירה של למים עצמם. ודיברנו גם על נושא של מגנות, כן? אני יכול להפריד בין חומרים, אם אחד החומרים נמשך למגנט, אז אני יכול לעשות את זה לגבי המסיסות, אם הם מתמססים אחד לשני, או שהם צפים אחד על השני, העיקר בעיקר שיהיה הבדל, כן? אם אני לוקח עכשיו מים ושמן, אז מים ושמן לא מתמוססים, ואז אני יכול להפריד ביניהם, בכך שהמים בעצם שוקים, השמן צף, וככה אני מפריד. זה עוד תכונות שאנחנו יכולים, ומה שחשוב זה בעיקר, אמרתי, שתי השיטות ההפרדה המשמעותיות, הם סינון וזיקוק, כן? השיטות שגם אנחנו משתמשים בהן הכי הרבה. אין הבדל בין שיטות הפרדה לתכונות הפרדה, נכון? לא, שיטת הפרדה מבססת על תכונה מפרידה. זה הרעיון. לכל שיטה יש תכונה. אתה צריך לזכור לכל שיטה מה התכונה המתאימה. בסדר? כן. עוד שאלות על החלק הזה? טוב. זה כדי באמת היה החלק האחרון. בסדר גמור. טוב, אז זה באמת היה כך שוב מעבר זריז על הנושא של תערובות, סוגי תערובות, הפרדת תערובות, כל הדברים האלה. פה.